בעזרת השם נמשיך מסיפור שהתחלנו שבוע שעבר בסיפורי מעשיות שנקרא מעשה מחכם ותם. כיסוד כללי על העניין של הסיפורי מעשיות, הרי לכאורה צדיקים, רבנים לא מספרים סיפורים, הם מלמדים אותנו תורה. יש סופרים שכותבים סיפורים, ורבי נחמן רבנו כן סיפר סיפורים. ובליקוטי מוהר"ן בתורה סמך, אז הוא מסביר את העניין של הסיפורי מעשיות, שבאמת הסיפורי מעשיות שצדיקים מספרים, ובפרט הסיפורי מעשיות שהוא סיפר, זה תורות מאוד גבוהות. דהיינו, בתוך הסיפור מסתתרים בדרך של רמז, דרש וסוד, הרבה הרבה סודות התורה, הרבה יסודות מאוד גדולים נמצאים בתוך הסיפורי מעשיות. בסיפור הזה התחלנו שבוע שעבר, שנקרא מעשה מהחכם והתם. למעשה החכם והתם זה שתי דרכים בחיים, וכולנו עוברים בשתי הדרכים האלה, כי העבודה שלנו בחיים זה לברר את התם מהחכם, לזכות לבחינת התם. בשבוע שעבר קצת אמרנו את היסודות של מה זה החכם ומה זה התם, הכוונה למה רומזים העניינים של החכם והתם. נזכיר את זה בקצרה ובעזרת השם נמשיך בסיפור. היסוד של החכם והתם זה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שתמיד אנחנו נמצאים במצב של חסרון. תמיד אנחנו צריכים לחפש להשלים את החסרון. כמו שהזכרנו שבוע שעבר, אפשר לראות את דוגמה לדבר, שזה גם אחד ממיני החסרונות, למרות שלא בזה אנחנו מתמקדים, אבל אפשר ללמוד מזה על כלל המציאות שלנו, בעניין האכילה, שאדם כדי לחיות חייב לאכול, ואנחנו רואים שכשאנחנו רעבים אז אנחנו מקפידים שתהיה ארוחה טובה, כל אחד כמה שהוא יכול. ואדם רעב, חסר לו עכשיו האוכל, המזון, והוא הכין ארוחה הכי טובה בעולם ואכל אותה, ואחרי 5-7 שעות לכל היותר הוא שוב פעם רעב. זאת אומרת, אם נתבונן בעומק הדבר, מציאות החסרון היא מתחדשת כל הזמן. אנחנו יותר מדברים בתחום הנפש, החיות הפנימית, האדם מחפש כל הזמן, האדם בעולם הזה בעצם מחפש איך לחיות, להרגיש שיהיה לו רגשות של חוויה, של עושר, של תענוג, של שמחה, גם אם קיבלנו והשגנו, אנחנו רואים אחרי כמה שעות, זה עוד פעם אנחנו, אדם עכשיו היה בחוויה הרגשית הכי הכי מעניינת, הכי מרתקת, הכי משמחת, לכל היותר בנפש זה יכול לקחת אולי יום אחד, 12 שעות, אולי 24 שעות, עוד פעם הוא יחפש חיות. זאת אומרת, המציאות זה מציאות הבריאה, ככה השם ברא את העולם ואותנו, שאנחנו כל הזמן מחפשים בעצם איך למלות את עצמנו באיזושהי הרגשה טובה, בהבנה חדשה. למעשה, מדוע הקדוש ברוך הוא ברא את זה כך? מכיוון שזה יסוד הבחירה שלנו בין הטוב והרע. כנגד זה הקדוש ברוך הוא ברא שתי צינורות כללים של חיות. חיות שבאה מצד הקדושה, וחיות שבאה מהצד השני. ואנחנו בדור שלנו אנחנו מבינים את זה, מכירים את זה. את החיות שבאה מהצד השני אנחנו יכולים לעשות דוקטורט בדבר הזה. זה העולם הזה, זה הצלחות העולם הזה, תאוות העולם הזה, רצונות העולם הזה. ומצד שני, להשיג את החיות שבאה מהקדושה, אף על פי שכשאנחנו זוכים לקבל אותה, היא הרבה הרבה יותר מלאה, הרבה יותר שלמה. אין מה להשוות כשזוכים להשיג את זה. רק מה ההתמודדות שקשה להשיג אותה. את החיות של העולם הזה, זה מזומן, זה רק זה בקל אנחנו משיגים את זה. אבל את החיות שבאה מהקדושה, אנחנו צריכים לעבוד על זה קשה. ולמעשה, הבחירה שלנו תמיד היא בין שתי הבחינות האלה. מאיפה אנחנו ממשיכים את החיות? ונגיד גם באופן כללי, שלא בהכרח שהגשמיות באה מהצד הלא טוב. יש מצבים שהגשמיות באה כן מהצד הטוב. רק באופן כללי, מי מלמד אותנו בעצם את הצדדים האלה, את הטוב, את הרע, את האמת ואת השקר? התורה מלמדת אותנו. כשאנחנו עושים דבר על פי התורה, גם הגשמיות הופכת להיות בעצם מצד הקדושה. כמו שאמרנו, כמה וכמה פעמים הזכרנו דוגמה לדבר,
אכילת שבת. אכילת שבת זה גשמיות. אבל אדרבה, ויש עניין לאכול וליהנות, עד שכתוב גם בגמרא, גם בשולחן ערוך, שאדם צריך להיכנס לשבת תאב לאכילה. ימעט אדם את האכילה בערב שבת, כדי שיכנס בתאווה לשבת. תאב זה הכוונה לשון תאווה, שיתאווה לאכילה של שבת. זאת אומרת, שלא בהכרח זה ההבדל הוא בין רוחניות וגשמיות. ההבדל הוא, אם זה התורה צוותה אותנו ומלמדת אותנו מה האמת ומה הנכון ומה הטוב, ויש את הצד השני שכנגד זה. לכן, זה באופן כללי. רבנו פה מתמקד בסיפור, הוא מתמקד בהיבט אחד, שהוא מאוד מאוד יסודי ומרכזי בין שתי הצינורות האלה. וגם רבנו נוגע פה בנקודה פנימית. כל אדם צריך להרגיש שמעריכים אותו, מכבדים אותו ואוהבים אותו. יש יסוד מאוד גדול. אנחנו בעצם כמעט אפשר להגיד, העולם היום נמצא במצב של כמעט, אפשר להגדיר את זה ככה, נרקומנים לכבוד ולאהבה ולהערכה. אנחנו חייבים את זה, את הדבר הזה. אם תשימו לב, כמעט כל העולם, מה שמדברים עכשיו, זה איך משיגים כבוד, הערכה ואהבה. כמעט כל הנפש מסתובבת סביב הנקודה הזאת. צריך לדעת שזה נקודת אמת. זה לא נקודה של שקר, זה נקודת אמת. מובא בספרי הקבלה והחסידות, מובא מדוע אנחנו באמת כל כך משתוקקים. לפני כמה זמן דיברתי עם מישהו שהוא מאוד קשור בעולם המוזיקה. שאלתי אותו, מה הנושא שהכי הכי, כל העולם, לא דווקא יהודים, כל העולם, על מה הם שרים? מה המרכז? אתם יודעים מה המרכז? אהבה. מחפשים אהבה. כולם מחפשים אהבה. מה זה מחפשים אהבה? מחפשים שיאהבו אותם, יכבדו אותם, יעריכו אותם. ואם אנחנו נשים, אם נתבונן בעומק הדבר, זה ממש השתוקקות של הנפש, הדבר הזה. השלוש נקודות האלה. אהבה, הערכה וכבוד. מדוע אנחנו באמת כל כך משתוקקים לזה? מה הסיבה העמוקה, הפנימיות העמוקה של זה? למה אנחנו מחפשים את זה? מובא בספרי הקבלה והחסידות שבאמת יש בזה יסוד מאוד מאוד עמוק. כל אדם, קצת דיברנו על זה, התחלנו קצת לדבר על זה בשבוע שעבר, כל אדם, הפנימיות שלנו, יש לנו מלבושים, זה מלבושי הנפש נקרא, אבל הפנימיות שלנו זה נשמה אלוקית. כל נשמה אלוקית, כל אדם שיש לו נשמה אלוקית, הנשמה באה מאיזשהו מקום. לא נבראנו פה בעולם הזה מעין, באנו מאיזשהו מקום. זה, בלשון המקובלים זה נקרא גן עדן התחתון, אוצר הנשמות. היינו שם, כשהיינו שם, היה לנו מאוד טוב שם. שם הנשמה הרגישה הרבה אהבה, הרבה ערכה והרבה כבוד. ממי הרגשנו את זה? מהקדוש ברוך הוא. יש לנו למעשה, כשאנחנו באים לעולם הזה, אנחנו מיד מתגעגעים למקום שבאנו. אם תשימו לב, אני בדקתי את הנושא הזה, שהתינוק יוצא לעולם, מה הדבר הראשון שהוא עושה? אתם יודעים מה הדבר הראשון שהוא עושה? התינוק? בוכה. הדבר הראשון הוא בוכה. למה הוא בוכה? הוא בוכה מאיפה באתי ולאן באתי. התינוק עוד, הנשמה שלו עוד זוכרת את הטוב להיות עם הקדוש ברוך הוא. מיד הוא בוכה, הוא מבין לאן הוא בא. ובאמת, לנשמה זה לא פשוט לרדת לעולם הזה. היא באה ממקום שכל כך אור, כל כך הרבה ערכה ואהבה, זה נקרא בסוד הייחוד העליון. בסיפור הראשון, בסיפורי מעשיות, רבנו אומר, והיה המלך משעשע מאוד עם ביתו, עם הבת המלך. משעשע, לכאורה, יותר היה מדויק לכתוב, משתעשע. למה רבנו אומר משעשע את המילה הזאת? אז כמו שאמרנו, כל מילה בסיפורי מעשיות זה סודות. יש כזה דבר, הנשמה באה מסוד הייחוד בשין עין נאורים עליונים. יש שין עין נאורים עליונים ויש תחתונים. אז רבנו מדגיש, היה משעשע איתה בשין עין עליונים ובשין עין תחתונים. זאת אומרת, הנשמה קיבלה תענוגים נוראים. הפירוד מהמקום הזה, זה הנשמה באיזשהו מקום מסובלת טראומה מזה שהיא באה לעולם הזה. לכן, שבן אדם שמרגיש שפוגעים בו ומעליבים אותו ומבזים אותו, בפרט אם אדם יש לו איזו אהבה ונוטשים אותו. זה בכל מיני בחינות יכול להתבטאות. האדם יכול להיכנס לחרדות מזה. אתם יודעים למה? הוא נזכר בנטישה העליונה. הוא נזכר שהוריד אותו לעולם הזה. האדם נבעל מזה. האדם מקבל פחדים מהדבר הזה, כי זה מזכיר לו בעצם את החוויה של הנטישה. צריך לדעת, כתוב בזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא מאוד מפייס את הנשמה כשהיא באה לעולם. הוא אומר לה, הנשמה, את הבת שלי, ביתי,
תרדי לעולם הזה כי צורך גבוה הוא. אני רוצה שתרדי לעולם הזה. אז אני שומעת את זה למעלה, היא מתפייסת. היא אומרת, לכי לעולם הזה ותגלי שאני אוהב אותך גם בעולם הזה. השבעתי אתכם בעיילות השדה, השבעתי אתכם בנות ירושלים, בעיילות השדה, מה תגידו לדודי כי חולת אהבה אני. אם תאירו ותאמרו את האהבה. עד שתחפץ. זה עוד פסוק. זה גם קשור לזה. הזוהר הקדוש אומר שזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנשמה, תרדי לעולם הזה ותזכרי את האהבה הקדומה. זה נקרא אהבת קדומים. לכן אנחנו, העומק הגעגועים שלנו והכיסופים שלנו זה לאהבה הזאת. ובאמת, איך אדם יכול לזכות לזה? זה המתנה הגדולה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל, זה התורה והמצוות. על ידי התורה והמצוות אנחנו בעצם מתחברים עם זה. רק מכיוון שבאמת כל מצווה היא הולכת לנצח נצחים. כל דבר טוב שאדם עושה בעולם הזה, זה הולך איתו לנצח נצחים. רק בעולם הזה לא מרגישים את זה. אדם יכול להרגיש את זה לכמה דקות, לכמה שעות, במקרה מיוחד לכמה ימים. אבל שוב פעם זה נעלם. למה? תחפש מחדש. עוד פעם תחפש. כי כל חיפוש וכל פעם שאנחנו מוצאים את זה, זה בעצם בונה עכשיו את כל המציאות הנצחית של כל נשמה, של כל נשמה. החכם והתם זה שתי דרכים בחיפוש הזה. איך הם מתקרבים? החכם, לאורך כל הסיפור אנחנו רואים, הוא מאוד מוצלח. לכן רבנו גם מכנה אותו בשם הזה, מכנה אותו בשם החכם. הוא באמת מאוד מוצלח, הוא מצליח בכל דבר שהוא עושה. רבנו אומר, אם זה באומנות, אם זה בחוכמה, הוא נהיה פילוסוף גדול, הוא נהיה דוקטור גדול, הוא נהיה אומן גדול בצורפות. רבנו מתאר פה בעצם כל מיני כישרונות והצלחות של העולם הזה. ובאמת, זה טוב להיות מוכשר. כשהקדוש ברוך הוא נותן לאדם כישרון, זה מתנה. אבל אדם צריך להתבלבל. כי הכישרון מעורר כבוד והערכה כלפיו מהעולם הזה. וגם זה בסדר אם אדם מבין את השורש של הדבר, שהכל זה בעצם מאת הקדוש ברוך הוא. גם הכישרונות שלו זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. גם אם מעריכים אותו ומכבדים אותו, תזכור מי נתן בלב האנשים לכבד אותך ולהעריך אותך. כי זה רק הוא. בסופו של דבר, תמיד האדם יישאר עם הנקודה הזאת. כי אנחנו צריכים להעלות את כל הערכה, את כל ההצלחות, את כל הכישרונות, להעלות את זה בעצם לדעת שאין עוד מלבדו. כי ברגע שאדם עושה פירוד בין מציאות העולם הזה לבין המלכות של הקדוש ברוך הוא שהוא המחיה, אדם יתאכזב בהכרח מהעולם הזה. ואז הוא מתחיל לקבל צער וכאב ועוגמות נפש מהעולם הזה. וכל זה למה? מדוע בהכרח זה יקרה? כי אחרת האדם נופל לדמיונות. שבאמת מי שמחיה אותו, מי שמשמח אותו, מי שמעריך אותו, זה בפירוד מהקדוש ברוך הוא, אז האדם חייב לעבור את העוגמת נפש הזאת כדי להבין אין עוד מלבדו. אז תהליכי הגאולה, הפנימיות של תהליכי הגאולה, שהקדוש ברוך הוא בעצם מרעיד את האדמה. מה זה מרעיד את האדמה? לוקח מהאנשים את הביטחונות, את החיות, כשזה בא בפירוד, אז הקדוש ברוך הוא לוקח את זה. אדם, לפני כמה שנים היה אצלי איזה יהודי, בן 60, אז הוא היה בן 60, הוא סיפר לי, היה לו איזה מפעל מאוד גדול, היה לו שם 40 עובדים במפעל, הוא אומר, עד גיל 52 זה היה אצלו המהלך הזה. אז הוא אמר, הוא סיפר לי, מה זה, אני התהלכתי מטר, כולם הלכו על האדמה ואני הלכתי 52 שנה מטר מעל פני האדמה. כולם אני מסתכל מגבוה, כולם בעצם צריכים אותי, הכישרונות שלי, היכולות שלי. אומר, זה היה כמה שנים אחרי שזה קרה, אומר, בתוך שנה אחת הקדוש ברוך הוא לקח לי את הכל. את המפעל לקח לי, עברתי פשיטת רגל, התגרשתי מאשתי, הכל לקח ממני, נשארתי פתאום, קודם כל, הוא אמר לי, קודם כל נחתתי על האדמה. ברוך השם, דבר ראשון הוא נחת על האדמה. דבר שני, הוא רים את העיניים למעלה והתחיל לצעוק לקדוש ברוך הוא. שיבין שאין אף אחד שיכול לעזור לו. ובאמת, בעולם הזה זה עוגמת נפש גדולה. אבל בפנימיות זה חסד עצום שעשו איתו. נתנו לו להבין שכל מה שיש לך זה מבורא עולם. לכן החכם הוא כל הזמן בעוגמת נפש. הוא כל הזמן בצער, הוא כל הזמן בתסכול. ולמה? כי הוא מחפש את החיות מהעולם הזה. הוא רוצה שאת הממון שלו, את הערכה, את הכבוד, את האהבה, הוא רוצה מהעולם הזה,
הבעיה היא שזה בפירוד מהקדוש ברוך הוא. זה ברגע שזה פירוד מהקדוש ברוך הוא, בעצם כל הרחב של כל מה שאדם מחפש, זה רק ייתן, רק יוליד בתוכו עוד ועוד עוגמות נפש. בפרט עכשיו, שאנחנו לא יודעים מתי משיח יתגלה, ואנחנו מקווים ממש בקרוב. אנחנו לא יודעים את זה, אבל הכנה לקראת זה בוודאי אנחנו רואים שיש. הכנה גדולה. ומה סימן ההכנה? מה אנחנו, באיזה נקודה הזאת? הקדוש ברוך הוא לוקח את האחיזה בעולם הזה. זה ההכנה. זה החכם. החכם צריך לעבור משברים, צריך הרבה משברים עד שהוא זוכה לקבל את הנקודה האמיתית שאין עוד מלבדו. הוא מחיה אותך. ואילו הטעם בסיפור הוא מלכתחילה יודע את זה. הוא יודע את זה, יש לי בתוכי, שבוע שעבר קצת דיברנו על זה, יש בתוכי מונעים ממני לקבל את האור של השם, את החיות של השם. ולמה יש בתוכנו מונעים? כי ככה השם רוצה. שאנחנו נבוא לעולם הזה עם המניעות האלה. אבל מה הקדוש ברוך הוא אומר? באמת הוא נתן בתוכנו את המניעות האלה. שבוע שעבר אמרנו שיש כמה רובדים, שזה נקרא מלבושי הנפש. זה המלבושים שמלבישים על הנשמה האלוקית שבתוכנו, והם מסתירים את האור של השם להעיר, להעיר בתוכנו. וזה צער גדול מאוד. ואתה מבין שצריך לברר את המלבושים האלה, לזכך אותם כדי שהאור הנשמה האלוקית שבתוכנו יעיר לנו. שזה האושר הכי גדול. לכן הטעם הוא לא מוצלח בעולם הזה. מדוע הוא לא מוצלח בעולם הזה? כי זה לא מה שהוא מחפש. הוא יודע שכדי להגיע לנקודת האמת, אני לא צריך לחפש את ההצלחות בעולם הזה. יש הרבה פעמים שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם להצליח בעולם הזה, כי הוא יודע שזה הדרך להגיע, זה הדרך להגיע לנקודת האמת. זה תלוי. כל אדם ואדם יש לו את המסלול שלו. כל אדם זה גלקסיה, יש לו את הכוכבים שלו, את המזלות שלו, את ההשפעות שלו, את השורש שלו. לפעמים אדם דווקא צריך לעמוד בניסיון. כן, אתה תצליח ותתחבר אליי מתוך ההצלחה. זה ניסיון, חז"ל אומרים שהניסיון העשיר יותר גדול מניסיון העני. אבל משמיים יודעים שזה הדרך שהוא צריך לעבור. הטעם יודע, זה לא משנה אם אני צריך להיות מוצלח בעולם הזה או לא מוצלח בעולם הזה, אם אני צריך להיות עשיר בעולם הזה או להיות עני בעולם הזה. זה כבר החלטה של הקדוש ברוך הוא. הוא יודע מה המסלול שאני צריך לעבור. מה העבודה שלי זה לראות עם הכלים, עם המציאות שהקדוש ברוך הוא נתן לי, איך אני מתחבר איתו. ולהתחבר איתו זה כמובן היסוד הגדול של האמונה. אבל אי אפשר, זה אם היה איזה דרך לעבור קורס של חודש ימים ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא בהתחברות שלמה, אני מציע לקחת את הקורס הזה. זה, גם אם זה יעלה מיליארד שקל, לך תעשה משכנתה, תראה איזה בנק יכול להלוות לך מיליארד שקל, תלווה את המיליארד שקל, לך לזה. כי אחרי שתתחבר איתו כבר לא משנה כלום, הכל טוב. שם רואים איך שהכל מצטער. אבל רבנו, כל הצדיקים לימדו אותנו, זה לא לוקח. הלוואי שהיה כזה קורס, אבל אין כזה קורס של חודש ימים. זה לוקח הרבה עבודה, הרבה שנים, הרבה עמל, והנקודה של הטעם שהוא הבין את זה, והוא מוכן ללכת את כל הדרך הזאת. שבוע שעבר התחלנו לדבר על הנקודה הזאת, שיש מניעות. מה זה המניעות האלה? מניעות זה הסתרה. על הנשמה האלוקית שבתוכנו, שאנחנו בבוקר אומרים אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי, אתה וראתה, זה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על עצם הנשמה האלוקית שהוא נתן לנו. וכל יהודי מודה את זה לקדוש ברוך הוא, כי כל יהודי קיבל במתנה הכי הכי גדולה והכי טובה בבריאה, הנשמה האלוקית. זה המתנה הכי גדולה שאדם יכול לקבל, זה הנשמה האלוקית, ועל זה אנחנו מודים. אבל שבוע שעבר התחלנו לדבר על זה, שהקדוש ברוך הוא הלביש את הנשמה הזאת במלבושים. העבודה שלנו בעצם זה נקרא הבירור של המלבושים שעל הנשמה. ויש בזה כמה חלקים. החלק הרוחני ביותר של הנשמה, שהיום בעזרת השם קצת נדבר על הנקודה הזאת, זה נקרא צלם. וזה מה שכתוב בבריאת האדם, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם. הצלם זה מלבוש שהוא מאוד מאוד רוחני, הוא מאוד דק,
דק הכוונה על הרוחניות שלו זה נאמר, ועל זה הקדוש ברוך הוא לביש נפש שכלית, וזה כוחות המחשבה שלנו, על זה נפש רגשית, זה כוחות ההרגשה בלב, ועל זה נפש בהמית, שזה הרצונות של ההתחברות שלנו עם הגשמיות של העולם הזה, כי אם לא היה לנו נפש בהמית, אף אחד לא היה רוצה את העולם הזה, את הגשמיות שלנו בזה. של אדם שונה מצלם של אדם אחר? לכל אדם יש צלם משלו? כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. מה הכוונה? לכל אדם יש נשמה אלוקית אחרת. זאת אומרת, ניצוץ אחר, ולפי, כל המלבושים זה לפי הנשמה האלוקית. זאת אומרת, לפי הנשמה, כך אדם מקבל צלם, נפש שכלית, נפש רגשית ונפש בהמית. וכל זה מתלבש בתוך הגוף. שבוע שבוע התחלנו לדבר על הנקודה הזאת, שאדם צריך לעשות בעצם מסע מבחוץ פנימה. ההתחלה שלנו זה מהגוף והנפש הבהמית. התינוק שהוא נולד, ברגע שהוא נולד, הוא מקבל את כל הבחינות כבר, אבל באתגליה עדיין אין לו נפש רגשית, שכלית וצלם. הוא לא, זאת אומרת, יש לו, אבל הוא לא, זה בכוח ולא בפועל. זה אותיות. שנייה, לאט. לכן אנחנו רואים שילדים קטנים, עיקר החיות שלהם זה בעצם מה שנותנים להם לאכול. ילד בן 2.5 בגיל 3 זה שוקולד. זה תלוי מה הוא אוהב. יש כאלה שאוהבים יותר במבה, זה תלוי. אבל בעצם כל החיות שלהם מסתובבים סביב הנקודה הזאת. ואחר כך הם כבר מתחילים להבין שגם יש צעצועים בעולם. אז הטרקטור זה למעשה, הטרקטור והשוקולד זה מרכז העולם. ואחד הדרכים בחינוך ילדים זה ילד בן 3.5, זה פעם קרה לבן שלי, הוא מאוד בכה שמישהו לקח לו איזה, לא זוכר אם זה היה טרקטור או מכונית משטרה, אני מכונית משטרה, הפסגה הייתה מכונית משטרה. אז הוא מאוד בכה על זה. אז אמרתי לו, קוראים לו נחמן, אמרתי לו, נחמן, תדע לך, עוד 15 שנה אתה תזכור את זה ואתה תתבייש על זה שבכית כל כך. אז זה לא השפיע, הוא לא קיבל את הטענה הזאת, זה לא עזר. אבל באמת, מה עומק הדבר? שיקבל את הנפש השכלית, הרגשית, היותר בוגרת, אז בוודאי שהוא לא יפקה על המכונית המשטרה שלקחו לו, כי זה כבר לא יעניין אותו. זאת אומרת, העניין, החיות של האדם זה לפי מה שהוא מקבל. ורבנו ארי כותב בעץ חיים, כותב איך כל חצי, למעשה הוא מחלק את זה לרבע שנה, כל רבע שנה איזה בחינה רוחנית נוספת הוא מקבל. מתי הילד מתחיל לקבל את הנפש השכלית? מתי הוא מתן? מה? 13. בגיל הבר מצווה. בגיל הבר מצווה הוא מקבל את הנפש השכלית. ורואים שהתורה לא מחייבת אותו במצוות לפני שהוא מקבל את הנפש השכלית. כי הוא רק נמצא בנפש רגשית ונפש בהמית. יש ניצוצות מהנפש השכלית שהוא מקבל קודם. אבל זה עדיין לא בשלמות, לכן אי אפשר לחייב אותו במצוות. הוא לא בר מצווה, הוא לא במצב שיכול לקבל לעצמו אחריות ולהתחיל לקיים מצוות. אז הבירורים שלנו זה בעצם המלבושים. וגם מובא בספרים הקדושים שעיקר השכר שאדם יקבל עתיד לבוא זה בעצם מתיקון המלבושים. מדוע? כי הנשמה האלוקית אי אפשר לשנות אותה, זה חלק אלוקה ממעל, היא חלק אלוקי. אנחנו לא יכולים לקלקל אותה, אנחנו לא יכולים לתקן אותה. זה נמצא מעל העבודה שלנו. בכל המלבושים שם העבודה שלנו, וזה מה שחז"ל מרמזים, שכל אדם ואדם, כל צדיק וצדיק מקבל חלוקה דרבנן, זה נקרא. זה נקרא מלבושי גן עדן. מה זה היה מלבושי גן עדן? זה התוספת תענוג ושכר והתקשרות עם הקדוש ברוך הוא, זה בעצם מתבטא במלבושים. אבל כדי שיהיה לנו עבודה בעולם הזה, לכן כל אחד מהמלבושים יש בו טוב ויש בו רע. והעבודה שלנו זה להבין את הטוב ואת הרע שיש בזה, לראות איך אנחנו מאירים, מחזקים את הטוב ודוחים את החלק הרע. כמובן שבאופן כללי, זה כמו שאמרנו קודם, התורה והמצוות מלמדים אותנו את כל הדרך הזאת. אבל ככל שאדם מבין יותר ויודע יותר את הדרך, כמובן שזה מאוד עוזר לעבודה בפועל. אז מה שהספקנו לדבר זה על הבחינות הראשונות. אני לא זוכר בדיוק עד איפה הגענו בשבוע שעבר, אבל דיברנו, הנפש הבהמית יש בה טוב ויש בה רע. את הרע בנפש הבהמית אין צורך להרחיב. זה כתוב בעיתון, מדברים על זה בתקשורת. כל העולם מדבר על החלק הרע של הנפש הבהמית. זה כל התאוות של העולם הזה. החלק הטוב שבנפש הבהמית
אפשר ללמוד את זה מתוך החלק הרע. אם נשים לב, מהי תאווה? תאווה זה נקרא תוקף הרצון שבלב. כשאדם רוצה משהו מאוד מאוד, הוא מתאווה לדבר. אדם יכול לרצות דבר מסוים, הוא יכול לרצות את זה קצת, הוא יכול לרצות את זה הרבה. התאווה זה הרצון, כשזה בוער כמו אש בתוך הלב של האדם, זה בעצם המהות של התאווה. אז צריך לדעת, כמו שיש תוקף של תאווה ורצון בגשמיות העולם, כנגד זה יש, זה נקרא הנפש האלוקית. ככה יש, צמא לך נפשי, קמה לך בשרי. ובאמת התאווה לקדושה, לאור האלוקי, היא הרבה הרבה יותר גדולה מהתאווה הגשמית. פי אין סוף יותר גדולה. רק בעולם הזה מאוד קשה להרגיש את זה. זה צריך הרבה הרבה עבודה, הרבה סייעתא דשמיא כדי להרגיש את זה. מה שאנחנו זוכים להרגיש מהנפש האלוקית, שהיא כנגד הנפש הבהמית, מה שאנחנו זוכים להרגיש, זה ניצוצות. זה רק מקבלים ניצוצות, כי את הכוח ואת האור שלה הקדוש ברוך הוא העלים והסתיר. מדוע הוא העלים והסתיר? כי אם נרגיש את הנפש האלוקית, כל מה שהיינו עושים כל היום רק בריצה, בריצה, לא בהליכה, לא היינו הולכים. היו עושים חוק שאסור ללכת, כי בימים אלה היינו כל היום רק רצים. רצים ללמוד תורה, רצים להתבודד, רצים להתפלל, להגיד תהילים, להגיד תיקון הכללי. למה? כי כל פעולה כזאת הייתה מחברת אותנו ומירה בתוך את הנפש האלוקית. זה היה כאלה כיסופים, כאלה, זה, לא, לא, לא מדברים אחד עם השני. רק תן לי, או שתגיד לי דבר תורה, אל תדבר איתי על שום דבר. והיסוד, צמא לך נפשי, קמה לך בשרי. זה רואים דוד המלך אומר, קמה לך, קמה זה ההשתוקקות של הגוף עצמו היה משתוקק לאור האלוקי. לעתיד לבוא, בעזרת השם נקבל את זה. עכשיו אנחנו מקבלים רסיסים של הדבר. זה ניצוצות מהנפש האלוקית. ועם כל זה אנחנו רואים כמה זה עוצמתי שאדם יכול לקבל, כשאדם מקבל ניצוץ מהנפש האלוקית, זה אחר כך חודש ימים הוא יהיה בהתחזקות. אחרי חודש זה כבר שוכחים את זה. אבל זה מחזיק מעמד חודש ימים, הניצוץ הזה. אז זה הבחינה של הבירור של הנפש הבהמית, ולברר את הטוב שבה, שזה גרסה נפשי לתאווה, זה התאווה ללימוד התורה, לקיום המצוות, לתפילה, כל דבר שמחבר אותנו, יש בתוכנו השתוקקות עצומה מאוד לדבר הזה. זה שכתוב, כתוב בגמרא, שיש, הקדוש ברוך הוא ברא את התנינים הגדולים, והחז"ל דנים בזה, למה? כשהוא ברא את כל חיות המים, כל שחי בהם, למה כתוב בתורה ויברא את התנינים הגדולים? למה הדגש העניין של התנינים הגדולים? כמובן שיש בזה הרבה מאוד סודות. כתוב בגמרא במסכת בבא בתרא שהוא ברא לוויתן זכר, לוויתן נקבה, ואת הלוויתן הנקבה הוא ימית, ברא אותה, ימית אותה ומלך אותה לעתיד לבוא, לסודה של לוויתן לעתיד לבוא. בספרים הקדושים כתוב שכמובן זה סודות מאוד גדולים, שהלוויתן הנקבה זה סוד התענוגים האלוקיים. זה להרגיש בעולם, להרגיש את התענוגים האלוקיים, זה סוד הלוויתן הנקבה. לכן הוא ימית אותה. הגמרא אומרת, למה הוא ימית אותם? הם היו פרים ורבים והעולם לא יכול להתקיים. מה כוונתם? שהעולם לא יכול להתקיים. האלם בעולם לא יכול להתקיים. כולם היו רק רצים להתקרב לקדוש ברוך הוא. כל העולם היה רץ אחרי הקדוש ברוך הוא. אז לכן, המתת הלוויתן הנקבה זה הכוונה הסתרת התענוג האלוקי בבריאה. לכן אנחנו צריכים להילחם כל כך. עכשיו, מהו סוד התאוות של העולם הזה? סוד התאוות שבעולם הזה, איפה שיש תאוות גדולות ותאוות חזקות, סימן שיש שם ניצוץ מהלוויתן הנקבה, רק הוא בתוך קליפות, הוא בתוך הסתרה מאוד מאוד גדולה. עכשיו, למה אדם נמשך מאוד אחרי התאוות? כי הוא מאוד מתגעגע לאור הזה. מתוך הגעגועים לאור הזה, הוא נמשך. אבל ברגע שאדם הולך, אם אדם הולך בתאווה, בדרך של איסור של תורה, הוא בעצם מפסיד את הניצוץ האלוקי. זה לכן, כשאדם מתגבר על התאוות האסורות, אז הוא בעצם מקבל את הניצוץ האלוקי. אולי לא מיד, עם הזמן הוא יקבל את הניצוץ האלוקי. אבל ברגע שאדם הולך אחרי התאוות, הוא מפסיד את הניצוץ האלוקי. אז זה הבחינה של הבירור במלבוש שנקרא הנפש הבהמית. הרבה עבודה יש לנו בבירור של הנפש הרגשית. כמו שצד דיברנו בשבוע שעבר, שבעיקר החוויית חייך, התענוג, עיקר מה שאדם מרגיש זה דווקא בנפש הרגשית. לכן חז"ל אומרים שהלב הוא מלך האיברים.
למרות שהנפש השכלית יותר גבוהה מהנפש הרגשית, עם כל זה אדם לא יתנהג על פי מה שבשכלו אלא מה שבליבו. אתה יודע, אדם יכול להבין את כל השכל באיזשהו עניין, לדוגמה, כמה לא טוב לחוס. אפשר לכתוב על זה ספרים, מאמרים, ברוך השם, כולנו חכמים, כולנו נבונים, יכולים לכתוב עבודות בעניין הזה, אבל, ואדם יסביר ויבין כמה לא טוב לכעוס, ברגע הניסיון הוא יתנהג מה שיש לו בלב. עכשיו הכעס יתפרץ אצלו בתוך הלב, הוא יתנהג על פי מה שיש לו בלב, לא על פי מה שהוא יודע. בנפש הרגשית, זה בעולם הרגש שלנו, יש למעשה הרבה הרבה טוב. יש הרבה הרגשות שהם, זה אור אלוקי, שאדם אוהב, שאדם רוצה לתת, שאדם מרחם, שאדם מכיל את השני, זה, כתוב בספרים הקדושים, זה עצם הנשמה האלוקית שמירה עכשיו בלב. העניין הוא שיש בלב גם הרבה יצר הרע, לכן גם הלב מחולק לשתיים, צד ימין וצד שמאל, זה, ברפואה כתוב שבצד הימיני זה האדמים הנקיים, בצד שמאל זה האדמים האחורים. מה זה אדמים אחורים? אדמים אחורים בעולם הרגש זה הכעס וההקפדה, העצבות והפחדים והחרדות. שלוש שבועות נזיקים בעולם הרגש. ומדי פעם בפעם יש התפרצויות. או הרגש או צונמי. העצבות והפחדים זה צונמי. זה נקרא הפגם של החסדים. הכעס וההקפדה זה הרגש, זה לבא. לכן הצונמי זה גלים שעולים למעלה או לבא שעולה למעלה. עכשיו, לאן הם עולים למעלה? הם עולים למוח. הם עולים למוח, הם מתחילים להפעיל את המוח. ההתפרצויות האלה, הן מפעילות את המוח. יש במוח, זה נקרא פיוזים שקולטים את עולם הרגש. ברגע שמגיע לבא, שם אפשר לראות את זה, אפשר לראות את זה בצורה מאוד ברורה, ברגע שמגיע לבא, היא עולה למוח. עכשיו, מה לבא משדרת למוח? אני כועס. ואם אני כועס, תגיד לי מי הכעיס אותי או מה הכעיס אותי. התפקיד של המוח בכעסים זה לקיים משוואה מדעית. אם אני כועס, בהכרח מישהו הכעיס אותי. אז מיד המוח מתחיל לחפש מי זה שהכעיס אותי. זה הקשר בין המוח ללב. הלבה עלתה למוח, אז לחפש. עכשיו, הפיוזים עובדים מאוד מהר. ואם אני כועס, זה תלוי בנסיבות, זה משתנה. בין חצי שנייה עד לדקה וחצי, אדם מוצא לפחות 4-5 סיבות או אנשים שהכעיסו אותו. בדרך כלל אם אדם נשוי זה הכי קל, הפתרון הוא מיידי, זה החצי שנייה. ובחצי שנייה יודעים מי הכעיס אותו. אם הבעל כועס, אז ברור שזה האישה הכעיסה אותו. אם היא הייתה בסדר באותו יום, הילדים הכעיסו אותו. אם גם הילדים היו בסדר, אז השכן, אז זה מתארך. עד דקה וחצי כבר אדם מוצא את כל מי שהכעיס אותו. ופה צריך לדעת נקודה מאוד מאוד עמוקה בדבר הזה. זה אמרנו שהשלוש אבות נזיקין בעולם הרגשי שלנו שמעלים תשדורות גלים למוח, בשפה של המטפלים זה נקרא הצפות רגשיות. מה זה הצפות רגשיות? זה גלים שעולים למוח. המוח תפקידו לשרת עכשיו את ההצפה הרגשית, דיינו, להסביר למה אני כועס, למה אני מפחד או למה אני עצוב. בדרך כלל מישהו עשה את זה. מישהו מפחיד אותי, מישהו מכעיס אותי, או מישהו גרם לי, לא התנהג עלי יפה וגרם לי שאני עצוב. פה רבנו אומר, בתורה ח' חלק שני, רבנו אומר שצריך לברר מאוד מאוד את כוח המדמה. זה היסוד של כוח המדמה. כשאדם משליך את הרגשות הלא טובים שיש לו, החוצה זה הדמיון. זה היסוד של הדמיון. למה זה דמיון? לפני כמה ימים מישהו אמר לי, תשמע, מה זאת אומרת? מישהו באמת פגע בי, והכעיס אותי. אמרתי לו, נכון, אתה צודק, מישהו מבחוץ הכעיס אותך, פגע בך. אם לך לא היה בירור פנימי של מידת הכעס, הוא לא היה מכעיס אותך. הרבה פעמים, מי שמכעיס אותנו, אם היינו נקיים בלב, אם היינו נקיים בלב, היינו מתפללים עליו, ורחמים עליו, ומתפללים עליו, שישתנה. תראה איזה מסכן, איך הוא מתנהג. הוא דיבר עליי לא יפה. עכשיו, באמת הוא דיבר לא יפה. באמת, אז מה צריך לחוס עליו? לפי האמת צריך לרחם עליו, שהוא מדבר ככה, שהוא חושב ככה. פה נתבונן בעומק, שזה יסוד מאוד גדול בעניין הטעם. הטעם מבין שבעצם המידות הלא טובות, והרגשות השליליים, שזה ביטוי המידות הלא טובות, הם נובעים בעצם מהשיגים שנמצאים בתוכו.
אומרת, כשאדם מפחד, או אדם עצוב, או אדם כועס, זה לא נובע באמת ממישהו מבחוץ. יכול להיות שמישהו מבחוץ עורר את מה שיש לו בפנים, אבל אנחנו צריכים להבין, זה בתוכנו, זה נמצא בתוכנו, זה נקרא סיגים, זה חלקי היצר הרע שיש בתוכנו, הם רדומים בתוכנו, חבויים בתוכנו. לכל היותר הסיבות החיצוניות זה סיבה מהקדוש ברוך הוא לעורר בתוכנו את הרע כדי שנברר אותו. זה שזה צף בתוכנו, זה אפשר לקחת את זה למקום מאוד טוב, להבין, זה לא משנה למה התעורר החלק הרע בתוכי, איך שלא יהיה, זה הקדוש ברוך הוא עכשיו עורר את זה. פעם זה על ידי פלוני, סיבה כזאת, סיבה כזאת, אבל זה לא משנה. באמת מה שחשוב פה זה שהחלק הרע יתעורר בתוכי כדי שאני אוכל עכשיו לעבוד עליו ולתקן אותו. כשאדם כועס, צריך להבין, לא אכפת לי בכלל מזה שהכעיס אותי. אולי הוא פגע בי ממונית, או פגע בי איזה דרך אחרת, אין בעיה, תיקח אותו לדין תורה, תעשה איתו את הבירור. אין בזה בעיה, זה לא סותר. אבל ההבנה צריכה להיות שקודם כל אני צריך לתקן את עצמי. החשוב פה זה אני מתקן את עצמי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא זימן לי סיבה שאני אבין מה יש בתוכי. זאת אומרת, שברגע שאדם כועס, או עצוב, או מפחד, או מתהווה איזושהי תאווה שהיא אסורה, אז הוא צריך להבין, הקדוש ברוך הוא עורר את החלק הרע בתוכי, כדי שנלמד להכיר אותו, תתפלל על זה, תלחם איתו, תתמודד איתו. יש לך עכשיו סיבה עכשיו להתמודד עם הדבר. זה לטובה וזה לא לרעה. אם מסתכלים על זה בצורה נכונה, זה לטובה. זה כתוב, אצל שתיים מהאימהות הקדושות, כתוב שהם לא ילדו. בפרשת השבוע למדנו את זה על שרה, ושרה אומרת לאברהם, בוא אל ותיתן לו את שפחתה, את הגר שפחתה, ותאמר אולי יבנה ממנה. אך לאחר מכן, מי למדה את זה משרה? רחל אמנו. רחל אמנו לא ילדה, היא נתנה ותיתן את בלה שפחתה ליעקב, ותאמר אולי יבנה ממנה. שואלים, מה הכוונה אולי יבנה ממנה? מה זה הבניין הזה ששרה אמרה, אני בנה ממנה? אגר תלד בן, השפחה תלד בן, אתי בני, מה הבניין שתי בני ממנה? אותו דבר גם לגבי רחל. רחל נתנה ליעקב את בילה, ותקנה רחל באחותה, ותיתן ליעקב את בילה שפחתך, ותאמר אולי בנה ממנה. שואלים שאלה. המפרשים שואלים שאלה, מה הכוונה שהיא תיבנה ממנה? האם ששפחתה תלד, בגלל שהיא שפחתה, זה נקרא שהיא נבנית מזה? הרמב"ן כותב, שם יסוד מאוד גדול, שמעתי זה לפני הרבה שנים בהרחבה מהאדמו"ר מפוריסוב, שהוא אמר שאצל רחל אנחנו רואים את זה, ותקנה רחל באחותה, רחל שמה לב שהיא מקנה, יש בה את מידת הקינה, שזה מהמידות הלא טובות בלב האדם, בנפש הרגשית שלנו. כשרחל הבחינה בקינה הזאת, היא הבינה שיש בתורה איזשהו חוסר של פגם. היא לא מבוטלת להנהגה של הקדוש ברוך הוא בשלמות, היא לא יכולה להיות שמחה בתוך המציאות הזאת. מה היא עשתה? נתנה את שפחתה, ואמר, כשהיא תלד, מה יקרה לי בעצם? אם אחותי ילדה ואני מקנה בה, מה יקרה לי ששפחתי תלד ואני לא ילד? מה יקרה לי? אני עוד יותר אקנה. אז הרמב"ן כותב, ושמעתי זה כמו שאמרנו מהמור פוסוב, היא נכנסה למלחמה עם עבודת הקינה שבתוכה. היא הגבירה בתוכה את מידת הקינה בכוונה, כדי להילחם בזה, כדי להתמודד עם מידת הקינה. וברגע, באמת התגברה אצל מידת הקינה, ואז היא עוד יותר נלחמה בזה, אולי יבנה ממנה, אולי בזכות העבודה הזאת שאני אלחם, במידות הלא טובות שיש לי בתוכי, אני אפתח שערי הולדה, וכתוב בתורה שזה עזר וזה נפתח להם שערי הולדה. כי העבודה הכי גדולה שאדם יכול לעשות זה, שאדם מבין כשאני מקנה, כשאני כועס, אני מפחד, ברגע שאני מרגיש את זה, זה היצר הרע שלי. עכשיו לא משנה מי שעורר את זה בתוכי, לא משנה מה הדין שלו. אולי הוא חייב מיטה. יכול להיות, יש מצב כזה שהוא באמת יהיה חייב מיטה. כמו שהיה עם דוד המלך. השם אמר לו כללו, באמת שמי בן גרי היה חייב מיטה. אבל כשאדם מבין שיש לו עבודה בתוך זה, והוא נכנס לעבודה הזאת, זה לדחות את הרע מתוכנו. לדחות את הרע מתוכנו, יש כמה דרכים איך אנחנו דוחים את הרע. עצם העובדה שאנחנו מבינים שזה היצר הרע שניתן לנו כדי לעבוד על זה בעולם הזה, ולא נכנס עכשיו לתסכולים, לעצבויות, למה יש לי יצר כזה. הקדוש ברוך הוא שיהיה לי את היצר הרע הזה. האדמו"ר מפורסוב אמר לי, באמת כל יצר הרע שיש בתוכנו זה מתנה טובה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. למה זה מתנה טובה? כי זה בעצם הכלי, זה המציאות של העבודה שלנו בעולם הזה. אז ברגע שאתה נכנס לעבודה הזאת,
זה משנה את סדרי הבריאה. זה למה? כי הטבע הוא כזה, שיש לי את המידות האלה, זה הטבעים שלי, זה המידות שלי. ברגע שאני מתקן את זה, אז זה משנה למעלה את ההנהגה לעומתנו. ואין דבר שפותח יותר שערים של סייעתא דשמיא ברוחניות ובגשמיות, מעצם העובדה שאדם עובד על הנקודות האלה. זה בעצם משנה את הטבע. לרחל הייתה הכרה, שרה הייתה, באמת הם היו הכרות. מה פתח את השערי לידה? בעצם העובדה שהם נכנסו לעבודה הזאת. לכן אצל הקדוש ברוך הוא, צריך לדעת כלל גדול, העיקר זה העבודה הפנימית של האדם. מה העבודה שאדם עובד על עצמו? על הנקודות הפנימיות שלו, זה העיקר. המצוות זה דבר גדול מאוד, הלימוד זה דבר מאוד גדול. וזה כדי לתת לנו את הכלים להגיע לעבודה הפנימית. המשפט שהקדוש ברוך הוא שופט את האדם באמת, זה איך האדם מרגיש וחושב ולמה הוא מכוון בליבו. זה צריך לדעת. השבוע, יש לי איזה ידיד שהוא תלמיד חכם חשוב. אז אמר לי דבר מאוד יפה, הוא הקשה קושייה. הקשה קושייה. שאברהם לקח את יצחק לעקדה, היצר רע, זה היה שלושה ימים, היצר רע עבד איתו בכל הבחינות. אחד הדברים שהיצר רע טען כנגדו, הוא אמר לו, תדע לך אברהם, עתיד אתה להיות שופך דמים, ולא לדורות אתה תהיה שופך דמים. הידיד שלי, השם שלו זה רבי אורי, הוא שאל אותי שאלה, הוא אומר, איך הוא טוען טענה כזאת? הוא טוען טענות שמתקבלות. אברהם לא קיבל, אבל הוא טען טענות מתקבלות, הוא לא טיפש. הוא בא עם סברות ועם יסודות. במה הוא טוען כלפי אברהם, אבינו, אתה תקרא שופך דמים. מה הטענה שלו בעצם? מה? סליחה? לא, לא, שהוא לקח את יצחק לעקדה. על העקדה, על באמת, הקדוש ברוך הוא אמרנו את זה, הוא לא התכוון בכלל שאברהם ישחוט, רק אברהם הבין את זה, אבל באותו רגע שאברהם הבין שהוא צריך לשחוט את יצחק, כן? אז הוא טען לפניו, תדע לך, אם תשחט את יצחק, אתה תהיה שופך דמים לכל הדורות. אז שאל אותי הידיד שלי, אמר לי, איך הוא יהיה שופך דמים? אברהם שמע את הקדוש ברוך הוא אומר, קח את בנך, את יחידך, יצחק ועלה לעולה. ברגע שהוא שמע את זה, איך הוא יקרא שופך דמים? הוא מקיים מצוות השם. כלומר, מה הסברה שאמר היצר הסמ"ם, אמר את זה לאברהם אבינו שהוא יקרא שופך דמים? אז הוא אמר נקודה מאוד עמוקה, הביא את זה בשם הרב שך זכר צדיק לברכה. מה פה נקודה מאוד עמוקה? הוא אמר, הקדוש ברוך הוא אמר לך, קח את יצחק ותעלה לעולה. ובהבנה ההיא תשחט אותו גם. למרות שזה לא היה בציווי, ככה הוא הבין אברהם. אז הוא אומר לו, אבל אתה יודע מה זה, אתה יודע מה הוא התכוון? שהשחיטה שלך תהיה בלי שום נקודה של אכזריות ורוע בלב. היא צריכה להיות, נכון, יש פה מצווה גדולה מאוד. יש פה מצווה גדולה. אבל כדי שתקיים את המצווה הזאת, אתה צריך להיות שלם בליבך שאתה עושה פה רק את רצון השם. ואתה אברהם לא אוחז בזה. ואם יתערבב נקודה קטנה, נקודה קטנה של אכזריות, אתה תיקרא גם על ידי הקדוש ברוך הוא שופך דמים ולא מקיים מצווה. זאת אומרת שהפנימיות של ההרגשה שבלב היא קובעת והיא קובעת. ויש הרבה דוגמאות לדבר הזה. שבעצם מה שאדם מרגיש בלב זה בעצם באמת האיכות והמציאות האמיתית של מה שאדם עושה. העבודה שלנו זה עבודת הטעם. לכן הטעם הוא הרבה שנים לא מוצלח. למה הוא לא מוצלח? כי הוא עובד על הפנימיות שלו. ממילא, מה שהרבה פעמים מכריח, כדי לסייע לאדם בעבודת הפנימיות שלו, שכל החיצוניות תהיה לא מוצלחת. זאת אומרת, אתה לא תהיה מוצלח בחיצוניות. הרמח"ל כותב, כדי לצייר בפנימיות, הרבה פעמים החיצוניות יבזו אותך. אתה תהיה אחד הלא מוצלחים בעולם, בבחינה הזאת. אז זה, יש מצווה של איבום. מצווה של איבום. היום לא נוהגים במצוות איבום. למה לא נוהגים במצוות איבום? זה מצווה מהתורה. מצוות איבום. שני אחים, אחד ראובן ושמעון, ראובן היה נשוי אישה, אשתו, הוא מת בלי ילדים. יש מצווה לייבם. וכתוב בזוהר הקדוש, ובספרים הקדושים כתוב שזה מצווה מאוד גדולה. הוא מתקן מאוד מאוד את נפש הנפטר. היום לא מקיימים את זה. למה לא מקיימים את המצווה הזאת היום? מה? כי זה לא לשם שמיים. ברגע שהוא יכוון לשם הנאה או תאווה, הוא לא מקיים את המצווה הזאת. למה זה לא לשם שמיים? כי יש, לא, הוא נהנה מהאישה כביכול? כן, כן, כן. וזה כבר,
הוא כבר לא מקיים את המצווה. התיקון כבר לא התקיים. דווקא מה? הוא לוקח את זה בעבר, הוא לוקח את זה לשון תעבור. כן, אתה יודע... שבמצווה... לא, לא, לא. אתם צודקים במה שאתם אומרים. בגלל שדווקא במעשה הזה יש את הניסיון הכי גדול, שלא לשם שמיים, כמו שהמדרש אומר, אפילו חסיד שבחסדים מכוון לענתו, לכן דווקא את המצווה הזאת, וגם שיש לה תחליף, החליצה. אז אפשר לתקן את זה בדרך אחרת. אבל היותר מידור זה לקיים את מצוות הייבום. זה באמת, זה מאוד קשה לקיים את הדבר הזה. כתוב, ויקח אברהם את הגר שפחת שרה, לא לאישה. ראיתי שמדייקים המפרשים, למה כתוב, ויקח את הגר שפחת שרה, כדי לחדד את הנקודה הזאת, שהוא לקח את זה רק בגלל ששרה אמרה לו. ולא היה לו שום כוונה אחרת לאברהם אבינו. אנחנו, הרבה דוגמאות יש לעניין הזה שהכוונה הפנימית של האדם היא מאוד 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 משמעותית בדבר הזה. אבל בטעם, מה הנקודה של הטעם? הנקודה של הטעם שהוא יודע, אני לא מכוון לשם שמיים. אני מלא במידות לא טובות, אני מלא בתאוות, והוא לא, הוא לא, ברגע שאדם הולך בנקודת האמת, גם מגלים לו, כלומר מהירים לו בתוכו, בלב, שלא ייחלש דעתו מזה. כן, יש לך כעס וכן הלאה, אבל חשוב, נקודה מאוד חשובה, ורואים שהרבנו מדגיש את זה, ומנהגו היה להיות בשמחה תמיד. אם אתה עובד על כל כך הרבה חלקים רעים שיש בתוכך, שזה נקודת הטעם, איך אתה בשמחה? למה הוא בשמחה? כי הוא יודע שזה נקודת האמת. מה הכוונה נקודת האמת? זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא אין עוד מלבדו, הוא שלח אותנו לעולם הזה, הוא נתן לנו את היצר הרע. אמר לי, אדמור מפורסוב, לפני 30 שנה אמר לי במילים האלה, אמר, הקדוש ברוך הוא לא תובע את האדם, ואין מתעוררת מידת הדין על האדם, על שום מידה רע ועל שום טבע שיש בו. זה לא מעורר את הדין על האדם. הוא אמר לי, למה? למה לא? כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה. מה כן מעורר את מידת הדין? שאדם לא עובד על זה. אם האדם לא עובד על זה, זה מעורר את מידת הדין. אבל ברגע שאדם עושה את שלו, את יכולתו, הוא הולך בדרך האמת. לא משנה, זה ייקח 50 שנה, 60 שנה. העיקר שהוא הולך בדרך האמת. וזה בחינה אחת. בחינה שלמה של זה, זה מה שרבנו מדגיש פה, ובכמה מקומות רבנו מדגיש את הנקודה הזאת. שהוא היה בשמחה תמיד. ומה השמחה אם אתה צריך לעבוד על תאוות, אם אתה צריך לעבוד על כעס, מה השמחה הזאת עושה? כי הוא מבין שזה רצון השם. ברגע שהוא מבין וחי את זה שזה רצון השם, הוא באמת בשמחה, כי הוא עושה את רצון השם. ופה גם נחדד את הנקודה הזאת, ששורש השמחה זה שאדם יודע בנפשו שהוא עושה את רצון השם. ושורש העצבות זה שאדם יודע שהוא לא עושה את רצון השם. והחכם כה היה מלא עצבויות ודיכאונות, כי בנשמה יודעת, אני לא עושה את רצון השם. זה הבחינה של הבירור של הנפש הרגשית. ודאי שבדור שלנו זה רואים את זה ממש באתגליה, שכמעט כל העבודה עומדת על הנקודה הזאת. היו דורות שבירורו יותר את הבחינה של הנפש השכלית, אם זה בדור התלמוד, הגמרא, התנאים, המוראים, גם בתקופת הראשונים, אז היה הרבה יותר בירורים שכליים, איפה האמת? בעיקר האמת, זה לעומת זה עשה אלוקים, התורה והאמונה כנגד הפילוסופיה והיסודות של העבודה זרה, שזה יסודות חכמים. חכמים, מבחינת חכמים הם להרע. הדורות שלנו כמעט לא מתעסקים עם זה. מה, מישהו מעניין אותו פילוסופיה? אדם יקרא משהו, 3-4 שורות בפילוסופיה, הוא בכלל להבין מה הוא רצה שם. הוא רוצה לתפוס את הספר הזה ולזרוק אותו. אין לנו בכלל התחברות עם המקומות האלה. זה אחד הדברים שלא מבינים למה הרמב״ם כתב ספר מלא של טענות, מורה נבוכים, כנגד הפילוסופיה. בדורות שלו זה באמת היה נקודת בירור. אז הם היו חיים מאוד את הבחינה של הבירור השכלי, שזה הנפש השכלית. החלק הטוב בנפש השכלית זה להבין, ללמוד, לדעת, שזה התורה, את המלכות של הקדוש ברוך הוא. כנגד זה החלק הרע זה הכחשת מלכות השם. קצת ניגע בנקודה הזאת, כי לא כל כך דיברנו, שהקדוש ברוך הוא ברא, בבריאה יש חוקים, יש חוכמה,
כולם בחוכמה עשית, בכל דבר ודבר, בכל בחינה שנסתכל בבריאה, יש בעצם הנהגה של חוכמה. ובספרים הקדושים כתוב שבכל תחום שנסתכל יש שלוש רובדים של חוכמה. הם נקראים בלשון המקובלים ג' ראשונות, כתר חוכמה ובינה. כתר חוכמה ובינה זה עולם המחשבה שלנו. החלוקה הזאת לשלוש רובדים, בכלליות, אני אגיד את זה בצורה מאוד כללית, זה שיש חוקים קבועים ולא אימותו. אפשר לראות את זה, איפה אנחנו רואים את החוקים הקבועים בעולמנו, מה זה החוכמה שבעצם של החוקים הקבועים שלא משתנים? המדע. המדע חוקר את התנועה של השמש. וזה מאוד מעניין. כל בוקר היא זורחת במזרח ושוקעת במערב. לא, חוץ מזה פעמיים או שלוש פעמים בהיסטוריה, שלוש פעמים. לא השתנה התנועה שלה, של השמש. תמיד היא מאוד, יש לה כוח התמדה. זורחת במזרח, שוקעת במערב. אז הבחינה אחת, יש חוקים קבועים. בכל דבר שנסתכל, כל תחום בבריאה שנסתכל, יש שם חוקים קבועים. כמו המדע שבעולם החומרי שלנו. רובד נוסף זה, של החוקים הקבועים האלה יש פעולות ומצויות רוחניות. מלוות את החוקים הקבועים. כנגד זה בעולמנו, זה, יש חוכמה, חוכמה אמיתית. זה חזל, בהרבה מקומות כותבים על זה, של למצב החומר יש בעצם כוחות רוחניים. לדוגמה, ניתן דוגמה שנבין את זה קצת. יש כזה דבר שנקרא מזל שבו האדם נולד. ברגע שאדם נולד, יש המצב של הכוכבים, של הבריאה, ואז יש לזה השפעות רוחניות שקורים ברגע לפי מצב הכוכבים. ומצב הכוכבים בעצם זה סדר של השפעות רוחניות. שימו לב, גם זה קבוע. גם הסדר הזה הוא גם כן סדר קבוע. הגמרא אומרת שאברהם אבינו ראה שהוא לא יכול להוליד. הגמרא במסכת שבת אומרת, אברהם לא יכול להוליד. למה הוא לא יכול להוליד? כי אברהם היה חכם גדול מאוד בחוכמות האלה, וראה שהוא נולד בכוכב צדק, לכן הוא צדיק, כל מי שנולד בכוכב צדק הוא צדקן, הגמרא אומרת, אבל כוכב צדק היה במערב. אם מישהו נולד, כשכוכב צדק נמצא במערב, אברהם אבינו בחוכמתו ראה דבר נכון, לא מולידים. למה? הגמרא מסבירה שזה, הכוכב צדק שהוא במערב, יש שם הקרירות, אין לו את החום של ההולדה, בטבע שלו הוא לא יכול להוליד. אז מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? צא מהחוכמות האלה. מה זה צא מהחוכמות האלה? אמר לו, אני לקחתי את כוכב צדק, עברתי אותו למזרח. ואז במזרח, כשכוכב צדק במזרח, מי שנולד אז, יכול להוליד. שואלים את השאלה, אברהם כבר נולד. בסדר, החזיר את ה... זה נקרא מנהרת הזמן. החזיר את מנהרת הזמן. כאילו עכשיו אברהם נולד, כאילו כוכב צדק במזרח, והוליד בו בתוכו כוח הולדה. זו שאלה ששואלים אותם מפרשים. המאפיין של שתי הבחינות הראשונות, של שתי החוכמות האלה, שזה כוחות, זה תכונות וכוחות קבועים בבריאה. בכל עולם, בכל מקום יש דברים קבועים. בעולם שלנו אמרנו, אנחנו רואים את זה במדע ובחוכמת הכוכבים. זה באסטרולוגיה. אנחנו רואים את זה דברים קבועים. זה שתי רובדים ראשונים של כל חוכמה. מה הרובד העליון ביותר? נכון, השמש זורחת במזרח, שוקעת במערב, הכוכבים פועלים כאלה פעולות, אבל יש מלך לכל הבריאה הזאת. והיא ברצונו ישנה את זה, שלא ישנה, ברצונו לא, זה יהיה קבוע. הסדר הזה, למעשה, זה הוויכוח בין משה רבנו לפרעה. פרעה וחרטומי מצרים, הם היו חכמים מאוד מאוד גדולים, באיפה? בשתי הרובדים הראשונים. הם ידעו לשלוט על כל העולם, ידעו להשתמש בכוחות האלה, בכוחות הקבועים האלה, הם ידעו להשתמש בשביל לשלוט על כל העולם. הכתוב בזוהר הקדוש, תיקוני הזוהר, תיקון סמרבב, אפילו קצת מגלה לנו מה עושים כדי להשתמש בכוחות האלה. מה משה רבנו אומר? משה רבנו לא מכחיש את מה שפרעה והחרטומים יודעים. הוא אומר, אתם נכון, אתם צודקים. אני בא לגלות לכם דבר חדש. לכל המערכות האלה, לכל ההשתמשות בכוחות האלה, אני מגלה לכם, יש מלך. ואם הוא רוצה, הוא ישנה את הדבר הזה. זה גם בעולם המלאכים יש חוקים קבועים. אנשי בבל, נמרוד בתקופת בבל, החרטומים, אחר כך גם עם ישראל, בבית ראשון, ידעו שמות של מלאכים, ידעו להפעיל אותם. בשתי הבחינות הראשונות, לפני שממליכים את הקדוש ברוך הוא,
כל, זה כל היסוד של העבודה זרה ושל הכפירה בעולם, ושל הפילוסופיה, זה כל היסוד שמה זה? זה חוקים קבועים. מה זה אומר שזה חוקים קבועים? זה לא משתנה. עד שהקדוש ברוך הוא לא מחליט, זה לא משתנה. זה בשביל הניסיון, זה ניתן הדבר הזה. עכשיו, אדם ימציא איזה מכשיר, לייזר, אין כזה דבר בעולם. או שהוא יודע איזה חוכמה בחוכמות הרוחניות יותר, האסטרולוגיה, הוא יודע חוכמה עצומה. בוא נתבונן בעצם ביסוד ובשור של הכל. אדם ימציא, ניקח את זה מדוגמה של לייזר, הוא ימציא לייזר הכי הכי משוכלל בעולם, פועל פלאות בטכנולוגיה. שהוא בא להפעיל את זה, האם הוא צריך לעבוד על המידות שלו? הוא צריך, לפני שהוא הולך להפעיל את הלייזר, נניח לקח לו רבע שעה להגיע לעבודה, הוא צריך לשמור את העיניים בדרך כדי להפעיל את הלייזר? לא. השתי החוכמות הראשונות, שתי הרובדים הראשונים, לא מחייבים את האדם בעבודת המידות והתגלבות על התאוות. זה לא מחייב אותו. לכן, כל השורש של הכפירה, של העבודה הזרה בעולם זה, להשתמש בכוחות ובפעולות ובהשפעות הקבועות, וכל זה למה? ולהכחיש, להכחיש את המציאות שיש מלך על הכל. למה? מה הסיבה? מה הסיבה? כי הם לא צריכים לעבוד על התאוות ועל המידות שלהם. כל היסוד שלנו זה שאנחנו כן, אנחנו מקבלים את המלכות של השם, זה לקבל את המלכות של השם, זאת אומרת אני עובד על עצמי, אני עובד על המידות, אני עובד על התאוות וכן הלאה. כל השיחה בין משה ורבנו ופרעו זה על הנקודה הזאת, אם יש מלך על כל המערכת הזאת או לא. אותו דבר גם עם אברהם ונמרוד. תמיד בין הצדיק ובין הכפירה זה על הנקודה הזאת. הבירור בנפש השכלית זה הבירור של מלכות השם. שזה בעצם על ידי התורה, התורה בעצם זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך הבריאה. ומכיוון שהבריאה מאוד מגוונת ויש בה המון פרטים, לכן יש את התורה שבעל פה שמלמד אותנו כל כך הרבה הלכות שאין תחום בחיים, אין תחום בחיים שבעצם התורה שבעל פה לא מתייחסת אליה. התורה והתורה שבעל פה לא מתייחסים אליה. למה? כדי להמליך את הקדוש ברוך הוא בכל פרט ופרט. אתם יודעים איך נועלים בבוקר? אין נעליים בבוקר? נכון, אבל זה לא מספיק. קודם נועלים נעל ימין, אחר כך נועלים נעל שמאל. את מה קושרים ראשון? את הנעל שמאל. אחר כך קושרים את ה... סורחים קודם, כן, בסורחים קושרים קודם את הנעל שמאל, ואחר כך את הנעל ימין. עכשיו, יש פלפול גדול מאוד, האם שמורידים את הנעליים, גם צריך לעשות את זה בסדר הזה, או זה רק בהלבשה? יש בזה שאלה. מישהו שאל אותי, וכמה שנים הוא שאל אותי שאלה, תגיד, לקדוש ברוך הוא אכפת איך אנחנו נועלים את הנעליים? הלכה זה דבר השם, זה רצון השם. זה מה שחשוב לקדוש ברוך הוא, ואם אני אעשה את זה הפוך, זה באמת, זה מה שחשוב לקדוש ברוך הוא. מה התשובה? כן. כן, התשובה היא כן. מה? ימין השם עושה. ימין, נכון, אתה צודק שיש בזה את הרובדים הפנימיים של הדבר. אבל אם נתבונן זה, שבעצם רצון השם, המלכות של השם יורדת עד לפרטים הכי קטנים במציאות שלנו. בעצם, כשאנחנו לומדים מה רצונו, ואנחנו מקיימים את זה, זה קודם כל ללמוד מה רצונו, בזה, זה נקרא בירור הנפש השכלית. יש, לפני כמה שנים, למדנו בכולל, סוגיה כזאת, בבשר וחלב. יש סיר, חצי מלא תפשיל בשרי, וחצי ריק, נפלה טיפת חלב בדופן של הסיר מבחוץ. תראה כמה פלפולים יש בפוסקים, יש פי 60, יש דעה שצריך 60 כפול 60, איזושהי סיבה שם. איזה שלושה ימים ישבנו על הטיפת חלב שנפלה בסיסוי. אחרי שלושה ימים מישהו אמר, תראה שנכנס פה איזה גוי, איזה גוי חכם, ושומע אותנו אנחנו מדברים. מה הוא יגיד? שוגעים גבורים. טיפת חלב נכנס, נגע בסיר מבחוץ, ואתם שלושה ימים מתפלפלים. כן נאסר, לא נאסר. צריך להכפיל את ה-60, לא צריך להכפיל את ה-60. מה, זה שיגרון. מי אכפת מהטיפת חלב הזאת? תנגב אותה ותאכל את התפשיל. באמת, מה עומק הדבר? עומק הדבר זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בפרטים, בדקויות של, של, של המציאות שלנו. כן, גם שם הרצון שלו, התורה שלו, הדעת שלו מגיעה עד לפרטים הקטנים ביותר. זה נקרא בירור, בירור הנפש השכלית, הבחינה הזאת. זה גם הלב? מה? זה גם הלב? זה, באמת, כן. בנפש, כמו שאמרנו קודם, שהנפש הרגשית מפעילה את, הלב מפעיל את המוח, גם המוח מפעיל את הלב. זה הטן? טן? מה זה טן? הטן
מה הכוונה טעם? יש להם איזה סמל, טעם זה שם. כן, קליפת הכלב. אבל לא, לא משנה, רק אני אומר מה היסודות של, של הדבר. היסודות של הדבר זה שזה להשתמש בחוקים הקבועים כדי בעצם להסתיר את המלכות של, לא לקבל את המלכות של השם. ורבנו קוארי כותב בשאר הפסוקים, פרשת נוח, הוא כותב, מה אכפת להם לקבל את מלכות השם? למה הם כל כך מכחישים את הדבר הזה? למה הם מכחישים את מלכות השם? הוא אומר, כי הם לא רוצים להילחם בתאוות. זה הכל. תאווה ביקש נפרד. כן, לתאווה ביקש נפרד. כל הנפרדות זה בא מצד התאווה. אז לכן הם זה, נלחמים, כל העבודה שלנו זה אדרבה. כן, כן, להמליך את זה. אז על ידי הלימוד התורה, אנחנו בעצם מבררים את זה. מבררים את הנפש השכלית. והבירור של הנפש השכלית זה בעצם להמליך את הקדוש ברוך הוא בדקות ובפרטים הקטנים ביותר של החיים שלנו. זה יותר שלם. כל פעם זה משלים את הדבר הזה. מלא נלמד שגם יש, אם צריך להמליך אותו, יש גם הסתרה על כל דבר. יש בתוכנו רצונות מנוגדים, לכן אנחנו צריכים לעשות את העבודה הזאת. זה נקרא בירור הנפש השכלית. הבירור של הצלם, בדרך כלל, עיקר המושג של בירור הצלם זה כבר עבודה של צדיקים גדולים, אבל עם כל זה, לכל אחד יש איזו בחינה של עבודה גם בבירור הצלם. בירור הצלם זה כבר בחינה אחרת לגמרי. בירור הצלם זה, אחרי בירור כל המלבושים היותר חיצוניים, זה כבר, זה מדובר פה בעצם בבירור בתוך עבודת השם. האדם מברר נקודות רוחניות בדרך שבה עובד את הקדוש ברוך הוא. בצלם יש בירור שאי אפשר לברר אותו לעולם בשלמות בעולם הזה. אי אפשר לברר את הנקודה הזאת, כי זה הבחינה שפעם הסתכלנו על זה מבחינת הידיעה והבחירה. זה עד כמה אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות שלנו. זאת, ברגע שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא, מקיים את המצוות, לומד תורה ומודה לקדוש ברוך הוא, אתה המלך, ומקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא, אז קודם כל זה כבר הוא בתוך גדרי הקדושה. אבל יש בירור, הבירור של הצלם זה בתוך גדרי הקדושה, והבירור הזה, האם כשאני עובד את הקדוש ברוך הוא, אני עובד אותו, או שבעצם הוא מחיה אותי כל שנייה לעבוד אותו. זה בעצם יסוד ושורש של כל הפירוד. היסוד ושורש הפירוד זה, שאמרנו, קודם כל זה הכל בתוך גדרי התורה והקדושה כבר. זה כבר, אמרנו, זה בירוש של צדיקים גדולים, שמוכנים לסור את הנפש של הקדוש ברוך הוא, אבל יש להם את הנקודה של בדקות, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזאת. אני עבדתי אותו, ואני רוצה לעבוד אותו, אבל יש פה עובד. ויש בחינה יותר גבוהה, שנקראת שהאדם, הנשמה מתקללת כבר במלכות של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא במלכות האין סוף. ומה זה ההתקללות במלכות של הקדוש ברוך הוא? גם כשעבדתי אותו, כביכול הוא עשה את הכל שאני אעבוד אותו. הוא נתן לי את כל הכוחות, הוא יחיה אותי באותו רגע, את הרצונות, הכל הוא נתן לי. למעשה, כמו שאמרנו, בעולם הזה... באותו מקום זה גם את העבירות רואים? לאט לאט. למעשה... זה מבחינת בן ועבד? כן. זה הבחינה של הבן ועבד. הבן זה ההתקללות. בתורה למד ג' רבנו כותב שיש מדרגות של אהבה. אהבה שבדד ואהבה שבימים. והבן אומר, אהבה שבימים זה בחינה שהאבא אוהב את הבן שלו בעולם הזה. רבנו אומר, ויש אהבה בין האבא לבן, זה סוד מאוד גדול. זה שם רבנו אומר, דברים מאוד מאוד עמוקים. שיש בחינה של התקשרות של הבן עם האבא לפני שהבן נולד. זה נקרא אהבה שבדעת. זה אהבה בשורש הנשמות, הדבר הזה. כי כל הולדה היא בהשגחה פרטית מאוד מאוד גדולה, והבן צריך לתקן את האבא, והאבא צריך לתקן את הבן. יש בחינה שהבן מתקן גם את האבא. ברא מזכה אבא. והשלמות זה, השלמות של התיקון זה, שחוזרים לאהבה שבדעת. זה בחינה של אחדות שהיה בכלל לפני ההולדה. מה שאומרנו אומר בקפצן, בסיפור סיפורי מעציות, הקפצן העיוור, שזוכר מה שהיה לפני שהנשמה, נפש רוח נשמה נכנסו בכלל לגוף, באו לעולם הזה. יש כזאת בחינה רוחנית מאוד גבוהה.
שמה, ברגע שבאנו לעולם הזה, כבר יש בחינה של פירוד. אז כמו שיש פירוד בין האבא לבן, כי הבן כבר, הוא נפרד מאבא. הוא קשור איתו מאוד, אוהב אותו, והם אוהבים אחד את השני, אבל הם כבר נפרדים, אבל יש, אבל השורש של האהבה שלהם זה האהבה שבדעת, זה אהבה שמעל הפירוד. כך יש, רבנו מרמז, על האהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. על הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שברגע שבאנו לעולם, כמו שבאנו שהבן נולד, אז הוא בא לעולם, אז הוא נפרד מאבא, הם בקשר, אבל זה שני אנשים, זה לא בן אדם אחד. אבל, ויש אחדות עליונה, כך גם בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, יש אהבה של אחדות שלמה מאוד, של האחדות שלמה מאוד, וכל העולם הזה זה פירוד. גם את זה צריך לברר את הדבר הזה. איך הבירור שזה? זה כבר דברים יותר עמוקים, יותר רוחנים. בכל עבודה יש עבודה שנקראת עבודה בשמות הקדושים, ועבודה בעצם הנפש, בעצם המציאות של העולם הזה. וזה קשור מאוד זה עם זה. נסביר איך זה נעשה בשמות הקדושים. רבנו הארי כותב שיש שיתוף בין שמות, זה נקרא ייחודים. והייחוד הכי כללי והכי חשוב שכולל את הכל זה הוויה ועדנות. לכן ברוב הסידורים הספרדיים תמיד רואים את השילוב של האותיות, של ההוויה והאחדות. שכותבים את זה בשילוב, בשילוב. כן, יוד א', א' ד', ו' נ', א' י'. כל הזמן רואים את זה בסידורים. מה זה הייחוד הזה? למה הוא כל כך חשוב? כי למעשה כל מה שדיברנו בירור הצלם זה הייחוד הזה. כי שם עדנות, מה המשמעות של המילה שם עדנות? שיש לנו אדון. אם יש לנו אדון, אז לאדון הזה יש מי שעובד אותו. אז אנחנו עבדים של האדון שלנו. זה הכוונה שם עדנות. מה זה שם הוויה? מה המשמעות של שם הוויה? שיש לנו אבא? כן, אבל קצת עוד בהתייחסות למושג של שם הוויה, מה משמעות המילה? הוא מהווה אותנו. הוא מהווה אותנו. מתי הוא מהווה אותנו? לפני 5782 שנה? כל שנייה ושנייה. המערכו כותב מפורש. כל שנייה ושנייה הוא מהווה אותנו. לפי שם הוויה, אין מציאות של עבודה. בשם עדנות יש עבודה, בשם הוויה אין עבודה. מה אנחנו עושים בעצם באיחוד שם הוויה ושם עדנות? כל פעם מאירים בתוך הדעת שלנו, בתוכנו, את שם הוויה להבין שבעצם הוא מהווה אותנו. אי אפשר להשיג את שם הוויה בעולם הזה בשלמות, כי חייב להיות שם עדנות, שאנחנו תמיד נשארים איזה בחינה של שהוא אדון ואנחנו עובדים. כל פעם בהבנה, בדעת, אנחנו יותר ויותר משיגים את שם הוויה. אמר לי לפני הרבה שנים, אמר לי אדמו"ר פריסוב, הוריד את זה למשל, את הדבר הזה. הוא אמר, כשאדם מתחיל בעבודת השם, אז לולא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול. אז אדם לא יכול להתגבר על היצר בלי עזרה. אז עכשיו יש שאלה גדולה, כמה אנחנו עושים וכמה הוא עוזר לנו? כמה אנחנו צריכים שהוא יעזור לנו? בדרך כלל, בן אדם, מה? לא, לא תגיד לי תשובה תיאורטית. מה אנחנו באמת חיים? בדרך כלל כשאדם מתחיל, זה 30% הקדוש ברוך הוא עוזר, לא 70% הוא עוזר. בדרך כלל, בגיל צעיר זה צדיק, משיג את זה. יש כאלה שאומרים 20, 80, יש בזה דעות, שיטות. אפשר לראות בספרים, יש מחלוקות בדבר הזה. 20 לא. מה? 80, 20 לא. לא, 20% הוא עוזר לי. אם בחור בן 18 עובד השם, הקדוש ברוך הוא עוזר לו, לפחות ב-20%. אם הוא עם דעת, אז 30% הוא עוזר לו, אבל לא יותר. אחרי הכל, מי עושה פה את הכל? אז אתה רואה, אצל צעירים, הם עושים. למה הבחור בן 17-18, אם אין לו את הדעת של התורה, הוא בטוח שזה עניין של בין שנתיים לשלוש שנים שהוא כובש את כל העולם, הופך את כל העולם, מחדש חידושים בכל העולם. כי זה הוא. זה לא, אין פה... כשאדם קצת גדל וניסה לעשות כמה דברים, ניסה ולא כל כך הצליח, מה הוא התחיל להבין? שכנראה צריך יותר עזרה והקדוש ברוך הוא. זה לא 30-70, זה 40-60. זה בגיל 25. בגיל 30 זה מתחיל לעלות כבר ל-50-50. אדם מתחיל להבין. כל העבודה שלנו זה כל פעם לגלות שלולא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו, זה באחוזים של עוזרו עולים. זה מעלים את האחוזים של עוזרו. למעשה כל החיים שלנו זה להעלות את האחוזים של עוזרו. זה הייחוד של הוויה עדנות. זה הכוונה, הייחודים של הוויה עדנות זה להאיר את שם הוויה בתוך שם עדנות, זה להאיר את הדעת שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו בתוך הדעת שאנחנו יכולים לעשות לבד.
זה, וזה עיקר התיקון. לכן אומר רבנו אריה הקדוש שעיקר הייחודים זה הבעיה הדנות, זה להשיג בעצם את ה... לעלות לקראת הצדיקים הגדולים. הרב דסר אומר, הם קרובים למאה אחוז, בעולם הזה אי אפשר להשיג את זה למאה אחוז. זה לא גדר העולם הזה. הרב דסר אומר, הוא קורא לזה צילו של גוף. צילו של גוף זה הקצת שבקצת, אבל אנחנו מדברים על משה רבנו, על רבי שמעון בר יוחאי, על הצדיקים הכי גדולים שהיו בדורות, אז הם הגיעו לבחינה של צילו של גוף. אנחנו צריכים כל הזמן לברר את זה. עכשיו, איך מבררים את זה? וזה נקרא תיקון הצלם. תיקון הצלם זה להשיג את הערת שם הוויה בתוך שם אדנות, ובדעת שלנו זה להבין שאם הקדוש ברוך הוא לא עוזר, נשכבים על המיטה לשלושה ימים, ומה שקמים אחרי שלושה ימים מהמיטה זה כי הוא עזר לנו לקום, לא בגלל שאנחנו התחזקנו לקום. עכשיו, איך משיגים את זה? יש כמה דרכים להשיג את זה. יש, כמו שאמרנו, זה יותר המקובלים, הם עושים את הפעולה הזאת על ידי ייחודים. זאת אומרת, הם מכוונים את... כשהוא עושה ייחוד הוויה אדנות, הוא מכוון את הכוונה הזאת. ולמה צריך? ולכן הייחוד הוא אות-אות. כי היוד, מהירה לאלף... מכוון, אתה מרגיש את האהבה? או שהוא רק מכוון? לא. המדרגה השלמה והאמיתית זה שהוא ירגיש את זה. שהוא ירגיש את זה. זה, בחסידות הרבה מדברים על הנקודה הזאת. עכשיו צריך להראות את זה לכמה בחינות, כי היוד מהירה באלף, יוד של הוויה באלף, זה כנגד המחשבה. שנתחיל להבין במחשבה שלא אנחנו עשינו. אחר כך זה מורידים את זה ללב, זה הוו כנגד הנון, אחר כך צריך להוריד את זה למעשה. האותיות. מה יש את זה? יו, אנחנו מדברים על זה. כן. לא, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר ממידה מסוימת, לא זה. כמובן שיש בזה הרבה, אבל לא נכנסים לזה. אז יש, עושים את זה כך. כמובן שזה, אם אדם עושה את זה רק טכנית, זה לא פועל. אדם צריך להבין מה אני פועל, וזה החלק השכלי. החלק השכלי זה להבין שבעצם אני רוצה להשיג ולהבין להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוכי יותר ויותר. מה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוכי יותר ויותר? להשיג שהוא הפועל ולא אני הפועל. מה שחשבתי אתמול שזכיתי לקום במסירות נפש לנץ, עכשיו אני מבין שהוא הקים אותי לנץ, וכן הלאה, בכל דבר ודבר. זה הבחינה של הבירור השכלי של הייחוד הזה, של הכוונה הזאת. ויש עבודת הנפש. עבודת הנפש זה העבודה שאנחנו בעצמנו מתנסים בה בעולם הזה. בדור הזה, זה סוד העקבית הדמשיכה, שמצד אחד, העקביים, סוף כל המדרגות, שבט דן, המאסף לכל המחנות, גוש דן, פה זה גוש דן, הכל זה הבירור של שבט דן, זה לברר את המקומות הכי קשים. אבל דווקא מהבירור הזה אפשר גם מתוך העבודה להגיע למקום הכי גבוה. כי המציאות הנמוכה של העקביים היא בהכרח מולידה בתוך האדם הרבה פעמים כל מיני הרגשות של חוסר אונים. זה המציאות של העקביים. המציאות של העקביים זה אדם בעקביים רוצה לשמור את העיניים, ואם אדם אמיתי והוא רק מחפר אבון, כמה שאנחנו לא זוכים. ואם אדם רוצה להתגבר על איזה מידה לא טובה, בעקביים מאוד מאוד קשה. יש שלב שזה כל כך קשה שהאדם כבר מתייאש. זה כל כך קשה וזה מתייאש. הייאוש זה הייחוד העליון. אפשר להפוך את הייאוש בעצם למקום הכי גבוה. מדוע? כי ברגע שאדם מתייאש, מה הסיבה שהוא מתייאש, האדם? הוא מתייאש מעצמו. הוא לא יכול. הוא מתייאש כי הוא ניסה. מעצמו. כן, מהפעולה שלו, מהיכולת שלו, מהיכולות שלו, הוא מרגיש שאני לא יכול, ניסיתי. הייתי באיזה שיעור מאוד חיזק אותי לזהו, לא לכעוס על אף אדם בעולם, רק להסתכל בעין טובה. זה בערך 16 שעות הרזקתי מעמד, מישהו הצבן אותי, אני בתוכי, חרבה וקטלה, רציתי 13 שיטות חיסול, לחסל אותו, להעלות אותו לזה, לתיקון הכללי שלו, ובהירות רציתי לעשות את זה. טוב, אבל טוב, נפלתי, לא בפעם אחת משיגים את זה. הרבה פעמים אנחנו רואים, אדם מנסה,
ונכשל, מנסה ונכשל, מנסה ונכשל, עד שכמה בן אדם יכול כבר איזה, לסמוג בתוכו, ואז יש כזה נקודה שאדם מתייאש בתוכו. צריך לדעת, לכל אחד מאיתנו יש נקודות ייאוש. כמובן שזה דרגות, עד כמה אדם מרגיש את זה, עד כמה אדם חווה את זה, אבל לכל אחד מאיתנו יש נקודות שהוא מתייאש מעצמו. רבנו אמר שזה הדבר הכי הכי חמור בעולם, זה ייאוש. כי ברגע שאדם מתייאש, הוא מנתק את עצמו מהחיות של הקדוש ברוך הוא, כי תקווה, אמונה, הסתכלות אופטימית מחברת את האדם עם צינור חיות מאוד גבוה. ברגע שאדם מתייאש, הוא מתנתק מזה. באמת, זה הירידה הכי גדולה בעולם, זה הייאוש הזה, ומיד אפשר להפוך את זה לנקודה הכי גבוהה. כי איפה שנמצא החסרון הכי גדול, החושך הגדול, שם יש גם האור הכי גדול. מה האור הכי גדול? תתייאש מעצמך, תבין, אתה לא יכול. אתה לא יכול, והקדוש ברוך הוא כן יכול. כשרבנו אמר, אין שום ייאוש בעולם כלל, מה הוא התכוון? שאין שום ייאוש מהעזרה של הקדוש ברוך הוא. הוא לא מתייאש מאיתנו ולא נתייאש, לא נתייאש ממנו. אז זאת אומרת שבעצם חוויית הכישלון, החוסר יכולת, אפשר לעבור אותה, להפוך אותה לבירור מאוד מאוד גדול. ואם אדם זוכה ברגע של הקושי, שהוא הרגיש שזהו, אני לא יכול להתגבר על זה, ברגע שהוא מרגיש את זה, והוא אומר, באותו רגע הוא מתחבר עם הנקודה, אני לא יכול, אבל אתה כן יכול. ואתה רוצה לעזור לי ואתה תעזור לי. אם אני אמין בזה ואני אתחזק זה, אתה תעזור לי. באותו רגע הוא מקיים בשלמות הכי גדולה את הייחוד של הוויה אדנות. למה? הוא בעצם ביטל את האני שלו והתחבר עם הקדוש ברוך הוא. ואז בבחינה הזאת הוא הפך אני לעין. עין זה העזרה האלוקית שמשום מקום, כי בכל משום מקום שאנחנו יודעים, ניתנת לאדם. הבירור הזה, בעקבות המשיחה חייב להיות. חוכמה מעין תימצא. כן, כן. במקום שיש עין, שם הבא. מצב כזה לפני נפילה גדולה. רגע, שנייה, זה ברור שכל המציאות שלנו זה הולך על הנקודה הזאת. זה ברור שכל המציאות שלנו זה מאין יבוא עזרי. מה זה מאין יבוא עזרי? מה הכוונה מאין יבוא עזרי? כשאני ישיב ללב את נקודת העין, אז משם יבוא העזרה. ומה זה להשיג את נקודת העין? אני לא יכול והוא כן יכול. ועכשיו, כשאנחנו אומרים שהוא כן יכול, זה חידוש גדול להגיד שהקדוש ברוך הוא יכול. כל אדם מאמין, מה החידוש בזה? בדיוק שהוא יכול. כשאנחנו אומרים, הוא כן יכול, אנחנו גם אומרים, והוא רוצה לעזור לי, והוא יעזור לי. זאת אומרת, זה לא רק כשאנחנו אומרים שהוא יכול לפעול בשבילי ישוע, אלא הוא רוצה לעזור לי, והוא יעזור לי. זה הנקודת העין השלמה. הנקודת העין שלמה זה לא רק שהוא יכול לעשות את זה, זה לא חידוש גדול שהוא יכול לעשות את זה. החידוש הגדול, הוא רואה אותי במצב שלי והוא רוצה לעזור לי. כתוב, יש את הממרה הידוע, סוף מעשה במחשבה תחילה. מה זה סוף מעשה במחשבה תחילה? הבירור של תחילת המחשבה זה אני והעין. זה בירור הדק של הצלם. מתי הוא יתברר בשלמות? בסוף מעשה, בסוף עולם העשייה. בעקבות הדמשיכה הוא יתברר בשלמות. איך הוא יתברר בשלמות? דווקא על ידי החולשה והכישלון. דווקא שם. ועל זה רבנו אומר בתורה כף ב' והמכשלה הזאת תחת ידיך, אלו דברי תורה שאדם עומד עליהם עד שנכשל בהם. הגמרא אומרת את זה, רבנו מביא את הגמרא. מה הכוונה? יש דברי תורה שאי אפשר לעמוד עליהם אלא אם כן נכשל. מה הכישלון? הכישלון זה להשיג את החוסר עונים, אני לא יכול, והקדוש ברוך הוא כן יכול, הוא יכול לעזור לי והוא רוצה לעזור לי. רק הוא רוצה שאני אדע את הנקודה הזאת. שזה למעשה, אנחנו רואים שהדבר הזה בדור שלנו הוא מאוד מאוד מצוי. למעשה, כל אדם יש לו את הדבר הזה. ההבדל הוא רק עד כמה זה מתגלה בתוך הנפש של האדם. בדרך כלל יש רואים בדור, יש כאלה שזה מתגלה אצלם בצורה מאוד קשה, מפילים אותם לחוסר אונים מאוד חריף. זה יכול להיות בכל מיני שיגונות, אהבות, סמים, כל מיני דברים, מפילים אותם בצורה מאוד חריפה. יש כאלה שיכולה לא עוברים את כל זה, אבל באמת אם יהיה להם התבוננות עמוקה בתוכם,
הם יראו שיש להם את כל ההתמכרויות בתוך הנפש, בדקות הנפש, יש להם את הכל בתוכם. שאלתי פעם את האדמו"ר מפוריסוב, מה ההבדל, למה יש כאלה שצריכים ליפול ממש בפועל לדברים קשים, ויש כאלה ש... אז הוא אמר שזה בסוד הנשמות. בסוד הנשמות, יש נשמות שמבריאת העולם, יכולות לברר את זה בדקות, דקות הכוונה, הם לא צריכים בפועל ליפול. אבל אם הם יהיו אמיתיים עם עצמם, אז הם ידעו שהם מכורים, וכל התאוות של העולם וכל השיגונות של העולם יש בתוכם. ולמה זה לא בא לידי ביטוי מעשי? כי הקדוש ברוך הוא שמר עליהם, שזה לא יבוא, לא בגלל שהם צדיקים. ויש כאלה שצריכים ליפול בפועל בדברים האלה, וללמוד את זה מתוך המציאות עצמה. אז הוא אמר לי שזה הבחינה, שורש הבירורים הדקים, זה משה רבנו, שמשה רבנו בדעת, במחשבה שלו, עבר כל הסתרחה של העולם, והוא ידע, אני לא נופל בדברים הכי קשים, כי הקדוש ברוך הוא שומר עליי. ומזה, משה רבנו השיג את ה... והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה, מהבחינה הזאת. כמו שהזכרנו, תראו בפרקי אבות רבי נתן, תראו שם 24 מיני מוכי שכין היו בירושלים, ודעתו של משה רבנו שפלה מכולם. וזה קושייה, שואלים את השאלה הזאת, איך משה רבנו היה כל כך שפל, אם זה כתוב בתורה ובמשנה זה אמת, זה לא, התורה היא תורת אמת, משה רבנו היה ענף יותר מכל האדם על פני האדמה, איך הוא השיג את זה? אז בספר פרי הארץ הוא כותב שם שמשה רבנו מעולם לא חטא שום חטא בשום בחינה, הוא ראה במחשבה שלו, הוא ראה את האפשרות שלו, והוא הבין שאם הקדוש ברוך הוא לא שומר עליי, אני הייתי יכול לפעול. מזה הוא השיג את השפלות ואת הענווה העצומה שלו. אז אמר לי אדמור מפוריסור, ודוד המלך זה שורש הנשמות שהיו צריכים ליפול במעשה. הכוונה לאו דווקא בעבירות, אז כי בפשטות הוא לא עבר עבירה, אבל עצם עובדה שהוא חווה את החוויות האלה, ואם אביגיל תבע אותה לדבר עבירה, מה הוא ראה? הוא חווה יותר במוחשיות הנפש. פה אצל משה רבנו זה היה בבירור בשכלי, במחשבה. אצל דוד זה הבירור בנפש, זה להרגיש את השפלות, את הירידה העצומה. והתכלית היא אחת, התכלית זה לפי שורש הנשמות, משה צריך לברר את זה כך ודוד צריך לברר את זה כך, אבל התכלית היא בעצם לברר את הצלם. הצלם זה משורש חטא אדם הראשון, זה עוד לפני אכילת עץ הדעת, זה מהשורש של חטא אדם הראשון, זה התלבש החלק הרע בצלם, והחלק הרע בצלם זה הנפרדות, זה הבחינה של אנא אמלוך. מה זה אנא אמלוך? הפירוד. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.